רק לעוד ספר את הסיפור שלך. יש לי חד יפה גם כל הכאבים והחולשות שלך. אמרתי לו, אביה תגיד אבא, תגיד אבא. פתאום הוא אמר אבא, וזה שלושה חודשים אחרי, ולשמוע את הקול שלו ואומר אבא, אני קפצתי, התחלתי לצעוק פה במחלקה. הוא אמר אבא, אמר אבא, וכל החבר'ה, האחים, החיות, הרופאים שהיו פה בערב שבת, וכל המאושפזים, הבני משפחה, זה היה ממש שמחה גדולה. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק ליום. שלוש, ארבע. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול. מאה אחוז. אומן, אומן. כאן במסדרונות מחלקת השיקום של בית החולים תל השומר מתהלכים הלוחמים שמנצחים את המלחמה. סביר להניח שעל רובם לא שמעתם. רוב סיפורי הגבורה שלהם הם אינם מדווחים בחדשות, לא כי זה לא מספיק חשוב. הם ובני המשפחות שלהם הרי שילמו מחיר יקר, אבל הם פשוט רבים הגיבורים האלו, רבים מדי. אם אתה כבר ער, יכול לנו להזמין את המעלית, ימינה, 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 למטה. תסתכל טוב. עוד? זה לא החצים האלה. יפה גבר. לאחר שבעה חודשי שיקום, סמל אביעד חיים אקדמאי חזר בסוף השבוע שעבר לביקור ראשון בביתו בגבעת יערים. כך זה נראה. עוד נחזור לביקור המרגש בהמשך. אביעד חיים נפצע מרימון של אש כוחותינו, הוא פונה במסוק במצב אנוש לבית החולים. במשך ימים ארוכים הוא התנדנד בין חיים למוות. מאז עברו שבעה חודשים. רגע לפני החזרה הביתה, אנחנו מתלווים אליו אל מחלקת השיקום לנסות ולהבין איך נראים החיים של כל אותם הלוחמים שחזרו מהקרב, כעת מתפנים למערכה נוספת, והפעם הקרב על החיים. אני בימים הראשונים אי אפשר היה לדבר איתי, ניברו לנו כל כך הרבה. אני חושבת שהרבה זמן, לקח לי המון זמן להבין בכלל מה קרה שם. לא יודעת, היה לי איזה כוחות, לקרוא לזה כוחות, לא יודעת להסביר מה עבר עליי שם. כאילו, חיכיתי לאלון, לתת לו חיבוק. וחיבקתי אותו ואמרתי לו שאנחנו נעבור את זה. אבל אני לא, היום אני לא יודעת מאיפה זה בא. לא יודעת. מה נשמע, אביעד? מה נשמע, שואלים פה? למישל את אלון, תגיד לי? כן, ליאת אלון, באמת, אביעד. אני אעלה. חוצפן גבר. מה זה יפה? מה איתך? כן. יופי. עכשיו אני מפורסם. נסעתי בחנוס, מהרפי. כן. שפגעתי בעגליים בעיקר. אבל עכשיו אני בסדר. העיקר אני חי, שני חברים שלי נהרגו לצערי. היינו בבניין. באמצע שיחה היינו, ואז חטפנו RPG.
אלוף. אלוף, אלוף, אלוף. רוס, רוס, כולה אדום. שלא מפחד לגדול. שלא מפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח. כאילו אין מחר לחיית היום. תחזיק רק להיום. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח. אלינו, את יפה כמו מלאך, ופנייך יפה, בלעדייך לא שווה. תענה. אתה איתו? כן. אתה איתי? כן. הכל יהיה בסדר. אם אתה איתי, הכל יהיה בסדר. טוב? תמשיך לעבוד חזק. תמשיך לעבוד חזק, רואים את זה. הכל יהיה בסדר. אביעד, בירקה הגיע. קדימה. אביעד. המפגש הזה של אביעד עם הממפי שלו, רב סרן אביב בירקה, במסדרונות מחלקת השיקום, מספר את סיפורי הגבורה של הלוחמים. רק שבועיים לפני שאביעד נפצע, הם נקלעים למערב של חוליית מחבלים. בירקה נפצע, אביעד מסתער באומץ על החוליה ומחסל את המחבלים. באותם הרגעים הם לא מתארים לעצמם שלא רחוק היום שבו שניהם ייפגשו כאן בתל השומר למסע משותף של החלמה. בוקר טוב. אה? או, הנה גם צד שני התחלת לחייך, אה? מה אומר, אה? מה איתך? גבר. בוא, אני בא ארוחת שישי. אתה מסכים לי? מה אוכלים? אתה מבשל? או שאני אבשל לך? אני אבשל, עזוב. אני אבשל, שלא תעבוד יותר מדי קשה. אני והוא הסתערנו למחבלים בזמן שאני זורק את הרימונים, הוא נותן את צורות נגב. אז אני זרקתי את הרימונים והוא ירה חפות עליי. כנראה קיבלנו ירי גם צור מהבית השני ואני גם נפצעתי. אבל אביעד חיפה על כל אורך הדרך, כאילו היה עם הנגב, בחור גדול, חזק, וירה שם לכל עבר, והצליח, בגללו הצלחנו לפנות, רק בזכותו. אביעד זה לוחם. איך אמרו לי החברים שלו כשנפגשנו אחרי התקרית שאביב בירקה ודור ועוד כמה חברים, והיה שם גם הרוג, אדיר פורטוגל, אמרו לי, תשמע, בזכות אביעד אנחנו עומדים פה. ואני מנסה לאסוף סיפורים כל הזמן. התחילה המלחמה, כשהוא דיבר איתנו, אמרתי לו, אביעד, זה קשה. קודם כל יש לכם זכות להגן על עם ישראל, ויש לך עכשיו יהיה רגעי משבר, פה חברים נמדדים. אתה תבוא ואתה רואה מישהו שקשה לו, תתמוך בו. ואחרי שאביעד נפצע, באו אליי כל כך הרבה חברים מהאזרחות, מהצבא, והחבר'ה מהצבא אמרו לי, כשהיה לי קשה, ידעתי לבוא לדבר עם אביעד. מתי לך קשה? כל הזמן קשה לי. אני מדבר איתך קשה לי. אבל כשקשה לי, אני מסתכל על הסרטונים של
אחד הסרטונים של הטיפול נמרץ, ואני מסתכל עכשיו על אביעד, ואני יודע שיש לנו עוד הרבה, אבל אנחנו לא נוותר. כי כל הזמן חינכתי אותם. נועה חינכה ואני, לתת ולא לוותר. אביעד יא מלך! מכוניות? סוסים? תבחר משהו. ביעד. מה זה? יאללה. לא יודעת מה זה, אבל... יופי, אנחנו מתיישרים. תודה, אירני. יופי. המכשיר הזה הוא בעצם כלי שעוזר לנו לטפל באביעד ולגרום לו לבצע את הדברים שאנחנו רוצים. בעצם כרגע אנחנו עובדים על שמירה על קשב, אנחנו עובדים על טווחים עם היד, וכל דבר שאנחנו עושים עם הכלי הזה, אנחנו בעצם משתמשים לדברים קוגניטיביים שאנחנו רוצים לעבוד עליהם. מסמנים מטרה, עובדים קשה ומשיגים אותה. מאה אחוז, מאה אחוז. אומן, אומן. כמו משפחות רבות, גם משפחתו של אביעד העתיקה את חייה אל בית החולים תל השומר, שנראה בימים אלו קצת כמו קיבוץ שמאכלס את כל אותן משפחות הלוחמים שנפצעו. הם מתגוררים בדירה קטנה סמוך למחלקה, הזמינים במרחק ראייה. פה זה הבית שקיבלנו מאז שהגענו לשיקום פה, ואנחנו גם משתקמים פה אנחנו. המציאות שלפני הפציעה נראית כמו זיכרון רחוק. החיים עכשיו אחרים. הם מרוכזים כעת בלהחזיר את אביעד הביתה. כל יום מביא איתו הפתעות, כל תנועה חדשה היא עולם ומלואו. במלחמה הזאת שום דבר איננו מובן מאליו. איזה קריצת עין. איזה קריצה הוא נתן. בהתחלה שבאנו, זה אלם טוטלי. כאילו, אנחנו עדיין הפציעה כאילו ממש טריה. אנחנו לא מעכלים שהוא נפצע. וכולם פה, כאילו, אם מישהו עושה משהו חדש, כולם מתלהבים. זה משפחה. האמת היא, הזמן פה עובר די מהר. אתמול פתאום אביעד התחיל לשיר לנו, ואנחנו לוקחים אותו במחלקה, במסדרון, והוא מתחיל לשיר, וכולם מתלהבים, כי אביעד שר. תשיר לנו איזה משהו. לא, לא נרדם, לשיר. אין גדולה כתורה. זהו? זהו. רגע האמת מגיע, אחרי 7 חודשים במחלקת השיקום, אביעד חוזר הביתה. את הלילה הוא יעביר במיטה שלו בפעם הראשונה מאז הפציעה. כל היישוב גבעת יערים על הרגליים, כולם מתרגשים, מצפים לבואו. זה גם הרגע שבו מפלס המתח עולה והחששות מתגברים. אבל עמוק בתוכה, אמא יודעת שהביקור הזה של אביעד יביא איתו רק דברים טובים. מתרגשת? מאוד, זה מלווה בפחד גם, ובסוג של חרדה באיך זה יהיה, איך הוא יגיב. אבל כמו שאני מכירה את אביעד, הוא ילד שמח, אז זה יהיה טוב, זה חייב להיות טוב. אין כמו בבית. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק ליום, כל עוד לא הפסקת לחלום. אתה מנצח, תעוף הכי רחוק. ימי לך, אוהבים אותה, אביעד! אביעד! יש בך הכל! הוא הבית! הוא הבית! הוא הבית! הוא הבית! ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. היי, אני אוהב אותך. יש לו עוד כמה חודשים לבוא לתת לי את הקונטקט.
אחרי ביקור מרגש בבית, אביעד חזר אל מחלקת השיקום לעוד יום של מאבק שמצטרף לימים ארוכים של טיפולים אינטנסיביים. עבור המשפחה זה היה סוף שבוע שהטעין מצברים, ובעיקר נתן תקווה שלא רחוק היום שאביעד יוכל לשוב אל ביתו.